פעם ניגש בחור לאדמו"ר מסדיגורה, שהאיש אלוקים קדוש. הוא אמר לו, כבוד הרב, אני מתבייש להגיד לך, היה לי איזה ניסיון לא קל, רציתי לראות, רציתי להסתכל, אני מתבייש להגיד לרב מה חשבתי לראות. ואני לא הסתכלתי בסוף. לא היה לי קל לרב, אני לא יודע, באתי לבקש גם סליחה, אבל להגיד לרב שבסוף אני נקי. האדמו"ר מסדיגורה, כמה המקום שלו? כל החסידים מסתכלים עליו, רואים, הוא לא ימקבע את הבחור הזה, שום דבר. בחור עם בגדי עבודה. האדמו"ר מסדיגורה קם על הרגליים, מנשק אותו, מחבק אותו, מנשק אותו, מחבק אותו. אמר לו האדמו"ר, תקשיב לי טוב. איפה שאתה מספר לי עכשיו את הסיפור הזה, איפה זה היה? אמר לו, הרב, אני אגיד לך, אבל למה זה חשוב כל כך איפה זה היה? אמר לו, לא, תגיד לי. אז הוא אמר לו, הרב, זה באיזה מקום מסוים, שם זה קרה, ושמרתי על עצמי. אמר לו, תקשיב לי. כל פעם בחיים, שתהיה לך בעיה בחיים, ואתה תצטרך ישועה, ואתה תרצה ללכת לבקש, להתחנן, להתפלל, אל תלך לבית כנסת. אז לאיפה אני אלך? אמר לו, אתה תלך לשם, איפה שהיית? אתה תלך, אתה תעמוד שם במקום שהיה לך ניסיון ואתה עמדת, שם תבקש. למה מהיום אמר לו, המקום הזה זה כבר לא מקום רגיל, שם יענו לך. המקום הזה הפכת אותו לבית כנסת. אני רוצה רק שאתם תבינו מה יהודי עושה בשעה שאתה שמור קצת, היה לך קשה ושמרת, שתבין איך אתה נראה מלמעלה. אתה חושב שהאדמו"ר יגזים? יקיר, הוא לא יגזים בכלל, אבל הוא לא יגזים בכלל, לא רק האיש הזה. אני אומר לך, אם אתה תבקש באותו מקום שהוא שאמר על עצמו, גם לך ימשכו ישועה. כי הילד הזה, הבחור הזה, אני לא יודע בן כמה הוא קידש את האדמה שם. זה יהודי שהיה לו קשה, אבל הוא לא נתן ליצר שלו לכפות אותו. הוא שמר על השתיים האלה.